שוק ההון הינו שוק לכל דבר. בדומה לשווקים אחרים, כגון שוק הפשפשים או שוק המזון במחנה יהודה, בהם הסוחרים מרוויחים מתנודת המחירים של הסחורה שהם קנו, בשוק המניות, הסוחרים מחליפים ידיים במוצרים וירטואליים כגון מניות ותעודות למיניהן. המטרה היא לזהות את המניה הנכונה רגע לפני פריצתה, וכך להרוויח כסף מהתנודה. עם עידן האינטרנט נפתח לכולנו צוהר לשוק ההון והמסחר הפיננסי. באמצעות מסחר זה, כל אחד ואחת מאיתנו יכולים לייצר לעצמנו הכנסה נוספת או עיקרית, באמצעות האינטרנט, תוך ישיבה על הקורסה הנוחה בבית ובזמננו הפנוי. לימודי מסחר בשוק ההון אינם דורשים ידע מוקדם, תואר בכלכלה או ניסיון במסחר, אך הם דורשים רצינות ומוטיבציה להבנת המקצוע. הקורסים באפיק פיננסים מועברים על ידי אלי קאופמן, מייסד המרכז והמאמן הראשי, מומחה למסחר בניירות ערך ומטח, כותב טורים באתרים מובילים ומרצה אורח בתוכניות טלוויזיה, אשר הקים ב-2008 את אפיק פיננסים, בוטיק האימון למסחר בשוק ההון והמטח. מה ההשלכות של השקעה אמוציונלית בשוק ההון? את השאלה הזאת אנחנו רוצים להפנות אל אלי קאופמן, שהוא מנכ"ל מרכז ללימודי שוק ההון, והוא מומחה למסחר ומטח וניירות ערך. שלום אלי. שלום וברכה. זה מוזר. כן, זה מאוד מאוד מוזר. למעשה באמת רוב האוכלוסייה סוחרת ממניעים אמוציונליים, שתכף נדבר עליהם, בין אם זה פחד, בין אם זה פחד מהפסד, אם זה פחד, חשש מרווח אפילו. ראיתי שאני מכיר למעשה כל סטודנט. אם אני מכיר כל סטודנט, אני יכול לדעת את היתרונות שלו במסחר ואת החסרונות שלו במסחר. אז אנחנו מדברים על עוד הווי. זאת אומרת, אנחנו לוקחים אותם לבורסה בתל אביב, מראים להם בעצם איך הדברים עובדים מקרוב, מכניסים אותם לחוויה הזו. אנחנו באפיק פיננסים הצבנו לעצמנו מטרה. להכשיר סוחרים מתחילים ומנוסים למסחר מעשי בשוק ההון והמטח באמצעות שיטה ייחודית. כיתות קטנות, יחס אישי וזמינות רבה מעבר לשעות הלימודים. אנחנו מאמינים שבוטיק אימון אינו רק שם מדליק, אלא תו תקן מחייב. כיתות הלימוד באפיק פיננסים הינן מהמתקדמות ומהמובזרות בישראל. במהלך השיעור, תשבו על קורסאות מנהלים בכיתה אינטימית של עד 7 משתתפים. כסטודנט או סטודנטית מן המניין, תיקחו חלק פעיל במהלך השיעור. קורס בפורמט זה מבטיח את הצלחתכם במסחר בשווקים הפיננסיים. מאוד התרשמתי גם מהכיתות הקטנות, האינטימיות, מהיחס האישי שניתן לחזור על כל שיעור, ואפילו ניתן לעשות מחדש את הקורס ללא שום תוספת עלות. מאוד מקצועי, מאוד יסודי, לדעת להכניס הומור כשצריך. אהבה ובכבוד ורצינות ואיתך. יחס אישי יש פה מאוד חזק. כאן זה שהשיעורים קטנים זה מאוד משפיע. אתה בכלל להתנסות, אתה כל הזמן, כל דבר שאתה עובד אתה מיישם לבד. זה הכי קרוב שאפשר לשאול פה. כיף שיש מרצה כזה, תמיד זמין לכל שאלה, עם תשובה נכונה בזמן הנכון. אני מקבל תמורה מלאה לכסף ששילמתי. נכון מאוד. נכון היום, אינטימי, משפחתי. הקטע של הליווי האישי למשל. זה אותו שני קטעים שאין במקומות אחרים. הוא נתן לי המון כלים, הוא מלמד אותך ממש בגובה העיניים. הוא נותן לך את כל ההסברים, את כל השיטות, בצורה הכי קלה והכי קליטה שיכולה ללמוד. כל המצב הזה שאנחנו לומדים בכיתה שהיא מצומצמת, של 6 אנשים, אין מצב שאתה לא מקבל יחס. לפרטים נוספים ולהרשמה, התקשרו אלינו או שילחו לנו דואר אלקטרוני וניצור איתכם קשר בהקדם.